נעמה לזימי מתמודדת בפריימריז לכנסת, והיא תייצג את פריפריית חיפה. נעמה. אמן. שלום, מה קורה, ירון? את רק עכשיו ילדת, ויש לך כוח? נכון. האמת שאני לא ראיתי את זה קורה, אני אהיה הכי כנה, זה לא שתכננתי את זה והכל. הנסיבות הולידו את ההתמודדות הזאת. בשבוע האחרון קיבלתי עשרות פניות שזאת הזדמנות מאוד מאוד טובה, המפלגה התעוררה כזו מהבחירות האחרונות ליו"ר המפלגה, שהאמת היא בחרה של מירב באמת העיר את כל הפלטפורמה הזו, וברגע האחרון, ממש ברגע האחרון, אני חייבת להגיד היום נסגרות הרשימות, אתמול בלילה הכרזתי, החלטתי להתמודד, ובסופו של דבר ירון, אני, היום מאז שאני אימא, אני רואה בכל דבר שהוא ציבורי, חברתי שאני עושה, כמשהו שאמור בסופו של דבר לשרת את הילדים שלי ואת הדורות הבאים, וזה משהו שהפך להיות ברגע שרונה שלי נולדה, אז בטח כשהילד שלי עכשיו נולד, ואני רואה בזה משהו שבסופו של דבר הוא לטובתם. אבל כן, זה לא פשוט, זאת החלטה לא פשוטה, והתלבטנו עליה, ובסוף אמרנו שנלך על זה. מתי ההצבעה? בן זוגי כמובן. מתי ההצבעה לפריימריז? הצבעה היא יום שני במהלך היום, היא תהיה הצבעה דיגיטלית, והיא לחברי מפלגת העבודה, שפקודים, שהתפקדו בזמן, ומשהו כמו 40 אלף איש, והם בוחרים את הרשימה. בתוך מפלגת העבודה יש הרבה תושבים של אזור חיפה והסביבה. נכון. מה את מבטיחה להם בתור המועמדת שלהם בעצם? קודם כל אני מבטיחה שאת האג'נדה שלי, שהיא אג'נדה סוציאל דמוקרטית, שהיא קשורה בזכויות עובדים ובשוויון ובכלכלה צודקת, אני עתיקיתי מהזירה הלוקלית לזירה הלאומית, אבל בסופו של דבר אני גם רואה בהתמודדות הזאת כאיזושהי מחויבות שלי כלפי המטרופולין שאני חיה בו, כלפי הבית שלי. וברור לי שברגע שאני עושה את המהלך הזה, אז אני מחויבת למטרופולין חיפה על כל מה שמשתמע לכך, מכל פעילים, מכל הגוונים וכל הסוגים, לשים את הסוגיות המהותיות שלנו פה, בין אם זה בריאות הציבור, בין אם זה המפעלים, בין אם זה סביבה או כל דבר אחר, כי אם לקחתי את המחויבות הזו, אני חייבת גם לתת פה למקום שפשוט אין לו שום נציגות שאכפת לה מהסוגיות האלו. ואני מקווה שתהיה גם נציגות רחבה יותר למטרופולין הגדול הזה, לצפון, לגליל. אנחנו בייצוג חסר, ואנחנו רואים את זה עם התייחסות של הממשלה, ואיך שאנחנו באמת לא זוכים להבנת עומק של מה שעובר עלינו פה. עכשיו, מפלגת העבודה עברה טלטלה לא פשוטה בשנים האחרונות, מאימפריה רצינית מאוד בשלטון, למפלגה שמתמודדת על אחוז החסימה, והנה פתאום אנחנו רואים איזשהו שינוי, נשים צעירות, אמביציוניות, נכנסות לתמונה הפוליטית. את רואה שזה בעצם ישפיע על נטיית הלב של הציבור להצביע לכם? את, מרב מיכאלי? תראה, אני לא יודעת להגיד אם הציבור יראה את זה ככה באופן הזה. אני כן יכולה להגיד שמפלגת העבודה, בגלל שהיא מפלגה כן עם היסטוריה מאוד ענפה, עם מוסדות ועם תשתיות, קשה מאוד באמת להספיד אותה לגמרי, ולא כמו מפלגות שקמות כפטריות אחרי הגשם, וסקר אחד תחת לאחוז חסימה, וכבר סוגרים את הבסטה. אי אפשר לסגור בסטה למסעדה, למפלגה עם מוסדות, עם סניפים, עם פעילים של שנים ארוכות, ובגלל זה גם ברגע שנכנסה דרכת החמצן הזו, פשוט הכל התעורר מחדש. אני מקווה שנראה גם הרבה יותר פעילי שטח, שגם צוברים איזושהי אמפתיה ציבורית. כי לציבור קל להתחבר לאיזה מישהו שהוא פשוט מכיר כוכב וללכת אחריו, אבל זה גם נעלם מתמספס בתות צורה. ובעבר, המנהיגות הלאומית הייתה כזו שנבנתה שלב שלב, מאוד מאוד יציב, והייתה גם יכולה להיות שנים ארוכות, בגלל שהיה ערך ומשקל לניסיון, לשפיצת העולם הרחבה, למטען שבן אדם בא איתו. אני מקווה שנחזור יותר למקום הזה, ובאמת ננהל גם שיח אידיאולוגיות, ולא רק שיח של כל מיני קמפיינרים של מה יותר טוב להגיד ומה פחות טוב להגיד. לי זה קשה, אני בסופו של דבר באה עם אידיאולוגיה מבוססת לתוך הזירה הזו. אני סוציאל דמוקרטית, בין אם זה עושה לאנשים לא טוב, ובין אם זה עושה טוב. זאת אני, וככה אני רואה את מציאות השליחות הציבורית. כך אנחנו מכירים כבר הרבה שנים מפעילות בצעירי העבודה, את פעילה כבר הרבה שנים. ולגבי מירב מיכאלי, את מרגישה שהיא פיגורה שיכולה לסחוב את מפלגת העבודה לשיאים חדשים?
תראה, זה מדהים, המפלגה עד לפני שבוע הייתה יציב כבר כמה חודשים ארוכים, מתחת לאחוז חסימה נמחקת, כולם הספידו אותה. מה שנקרא, מירב הוכיחה את זה מתוקף זה שהיא נבחרה, היא פשוט לקחה מנדטים שכל מיני מפלגות שרק קמו. המפלגה כבר שבוע או משהו, כל יום עושים סקר, כבר עוברת אחוז חסימה, נראה שבאמת היא הדמות שצריכה להתחבר אליה, ולא היא צריכה להתחבר לאחרים, כמו כל מה שניבאו לפני כן, שזה ממש מעניין, אז אני חושבת שכל הכבוד לה, ילכה עם המהלך הזה עד הסוף, והציבור לדעתי יעריך את זה פשוט. מההיכרות האישית שלכם, שלך ושל מירב, איזה מין מנהיגה היא? מירב מנהיגה משתפת, אני יודעת שהייתה בקשר מאוד טוב תמיד עם חברי הסיעה, וזה לא מובן מאליו, צריך להגיד, הרבה פעמים יש אינטריגות וכאלה. אני חושבת שמירב היא באמת הגיעה עם עמוד שדרה מאוד מאוד ברור לזירה הפוליטית בכלל, ואני מאוד מקווה שתצליח ליישם מעמוד שדרה הזה כיום מפלגה, כי יש כאן דברים שונים לגמרי, מאוד קשה לתכלל סיעה וגם לשמור על עמדות אידיאולוגיות, דעת ציבור, לחץ מסיעה, לחץ ממתפקדים, זה באמת מעין משהו שהוא לא פשוט לתמרן איתו, ואנחנו רואים הרבה מנהיגי מפלגות נופלים בזה, באים עם אג'נדה מאוד סדורה פה, נכנסים לתוך זה וקשה מאוד לתמרן. ואני מאוד מקווה פשוט שהיא תדע לשמור על עמוד שדרה שלה באמת, ולתמרן את כל הסירה, הספינה המאוד מאוד גדולה הזו של כל הלחצים, ולשמור על התמצית שאיתה היא מגיעה, כי בסוף הציבור הצביע לה בגלל זה, ואני באמת מאמינה בזה. תגידי, אחת השאלות שהרבה שואלים היום, זה האם ניתן לייצר ציר בעצם חילוני עם היהדות הדתית, היהדות הציונית נגיד, והחרדים בחוץ, ליכוד בחוץ, את רואה את עצמך יושבת בקואליציה עם בנט, סמוטריץ', סער ומרץ, ביחד באיזה מין חזית חילונית ציונית? תראה, אני אגיד משהו מתוך האני פנימי שלי הכי כן. אני דווקא יותר מאמינה עם שותפות עם החרדים, כי אני חושבת שדווקא בהחלטת עולם האג'נדה שלי, שהיא בעניין כלכלי יותר, הסוציאלי, יש הרבה נקודות ממשק וחיבור, ואני גם רואה את זה במועצת עיר. ודווקא בנט, שהוא, אתה יודע, ככה, המשנה שלו היא תק הדבק של פורום קהלת, שזה ההפך ממה שאני מאמינה בו כמדיניות ציבורית, ממשלתית, זה בעצם הפרטת כל האחריות של המדינה מתושביה. אני לא הייתי רוצה לסיטואציה הזו, אבל אי אפשר לדעת, כי בסופו של דבר צריכים להרכיב ממשלה, והשאלה איך זה יהיה. אני דווקא הייתי מקווה שתוכל להיווצר איזושהי ברית, שתוכל באמת לקדם סוגיות סוציאליות עבור האזרחים פה, ואני גם מקווה שזאת תהיה ברית שתדע לגשר בחוכמה גם על סוגיות אזרחיות, כי אני חושבת שאסור לנו לוותר על סוגיות אזרחיות, ואני מבינה את הדילמות האלה מאוד, כמי שנוסעת רק בתחבורה ציבורית, גם לי חשוב תחבורה ציבורית בשבת, וכמי שהגישה הצעה לנישואים, לתעודת משפחה, לקהילה הגאה, ברור שחשובים לנישואים אזרחיים, אז אני מבינה את הצורך הזה, ואני עדיין חושבת שהברית הזו הרבה יותר מעניינת בעיניי, אבל כמובן זה כבר לא ברמתי, אני פשוט מקווה שלא נתקפל דווקא בנושאים שהם לטובת האזרח ברמת ההשקעה הציבורית, בניית בתי החולים, הפנסיות שלנו, הגיל הרך, אלו דברים שאנחנו יותר מדי פעמים שכחנו שזה המהות שלנו, תקש על המדיניות הזו, שאנחנו לא נשחק כלכלית ושנוכל לחיות פה חיים ברווחה, סבירה וטובה, והמדינה הזו הוקמה עם תשתית של רווחה, צריך לזכור, זה הופרט עם השנים, ואנחנו נשחקים יותר ויותר כלכלית, ובאמת קשה לנו, בטח הדור שלי. אחת הטענות של החזית, נגיד, אנטי-חרדית, יש הרבה כאלה היום בכנסת, הם טוענים שאי אפשר להגיע לרווחה כלכלית, כאשר חלק גדול מאוד מהיתרות התקציביות של המדינה הולכות לציבור שלא עובד, שזה החרדים, מה את אומרת להם? זה כבר באמת השיח של מי שפשוט לא רוצים להשקיע ציבורית, וזה קל מאוד להגיד את זה. דווקא אני חושבת שהחרדים עשו משהו נכון מבחינתם, הם פשוט הבינו שכאילו עדיף להם לקחת לעצמם, למגזור מה שנקרא, כי לא הולך להיות פה מדינת רווחה שתדאג לקצבאות אוניברסליות כמו שצריך,
להשקעה בשירותים והפסקת השירותים הפרטיים, כמו בבריאות וכולי, ואז נוצרים הדברים האלה, אבל בעצם השקעה ציבורית היא גם יוצרת את הבריתות האלו. הרי לכולנו יש אינטרס שמערכת החינוך תהיה מתוקצבת ציבורית כמו שצריך, בלי תשלומי הורים, ועם הבנה שצריכים להרחיב בתי ספר, לצמצם כיתות. יש כאן סוגיות שהן הרבה יותר גדולות, ודווקא עם הצמצום עם השנים, שים לב באמת שהברית המהודקת הזו של החרדים עם הימין והכל נהייתה יותר ויותר מהודקת, כי הייתה פשוט במעין יחסי תן וכך של הוגה כזו או אחרת, ואני לפכה חושבת שזה צריך להיות משהו אחר לחלוטין, צריך להיות ברית אזרחית רחבה יותר. זה נשמע בטח תלוף למי ששומע את זה עכשיו, עד התזה אחת שלמה, אבל התפיסה הכלכלית שרואה במדינה כאחראית לתושבים, לאזרחים, בדברים הכי בסיסיים ויותר, היא זו שגם מחזירה את האפשרות לנהל שיח פוליטי שהוא הרבה יותר מעמיק ונכון מאשר תקבל פה בהסכם קואליציוני, תקבל פה בהסכם קואליציוני, וככה אנחנו שומרים פה ושם, וגם זה הפרד ומשול, כי עד יש ציבורים שהם מתרעמים, שכועסים, שנוצרת שנאה, וככה הדברים האלה מתבססים והופכים להיות הפרד ומשול המאוד נורא הזה, ולא צריך להגיד, אנחנו המדינה היום, מבחינת איך שתופסת כל מיני חברות שונות, יש קוטביות שאני לא זוכרת אותה מלפני כן, היא לי נתפסת כהרבה יותר קשה ממה שאני זוכרת מלפני 10-15 שנה, ולדעתי זה מתוך העצמה שמה שדיברתי עליו, ואני מאוד מקווה שנוכל לשבור את המקום הזה, ולנהל דיאלוג פוליטי על עמדות כלכליות אמיתיות, ולא על מה קיבל זה כדי לשבת בכיסא הזה. זה הפך להיות כל כך נורא, שאי אפשר לנהל כבר דיאלוג של דווח רחוק, שיסתכל קדימה של הדורות הבאים. טוב, אז בנימה אופטימית זאת, אנחנו נשאיר לך את משפט הסיום, מה את קוראת לתושבי חיפה להצביע ביום שני. קודם כל רק פקודי מפלגת העבודה, אז אני קוראת להצביע באמת למי שישימו את טובת האזרח ולא סיסמאות נבובות לפניהם. אני רואה בעצמי נציגה צפונית חיפאית, ואני אשמח לקבל את האמון של תושבי חיפה ובכלל, ואני מקווה לזה, ואני גם אשמח שתצביעו לרשימה שנותנת את המצע ואת ההצעה ואת הרצון הכי טוב עבור התושבים פה, לא בגלל קמפיין כזה או אחר, או איזה אסטרטגיה כזו או אחרת רגע לפני בחירות. טוב, אז נעמה לזימי, בהצלחה הבאה, הפריימריז של מפלגת העבודה. תודה רבה, תודה רבה. ותודה לך על הרעיון הזה. תודה.